קופר לביוקנן, התקפה יפה של נס ציונה עם הפואנטה המושלמת. אוקיי, שני פוסט-אפים של טיילר ביי, 5 נקודות. ויש לנו תחושה שגם הרבע הזה הסתיים מסקרן. הנה קופר על רגל אחת, מסירה קשה לווריק, ביוקנן משגר, ביוקנן תופר, נס ציונה מרגישה בנוח. יש לי הרגישה שאנחנו מקבלים כבר סימני חיים. די-ג'יי קופר, נגמר המגרש, אבל הוא מצליח לייצר מסירה בזווית בלתי אפשרית. שלשה גדולה של שק ביוקנן. ביוקנן רוצה להעיף אחת בעצמו, ויודע בדיוק למה. ביוקנן, 4-4-3. אדם הולך לקופר. ביוקנן צעד לאחור, האיש לא יכול להחטיא היום. לא יכול.